סדר יום עם קרן נויבך, תוכנית אקטואליה אחרת. בוקר טוב, 9:05, שעה שנייה של סדר יום. בשעה הזאת נדבר על המאגר הביומטרי. זוכרים? הפיילוט כבר בעיצומו. האם יש דרך להחזיר את הגלגל לאחור ולהפסיק את הניסוי ולא ללכת על מאגר שאין כמותו בעולם המערבי? הדיון הזה מתחדש בעקבות החשיפה של מי שפרץ אז בזמנו למאגר משרד הפנים, חקירה מאוד ממושכת שנמשכה מעל 5 שנים. לפני זמן קצר חשפה המשטרה, סוף סוף גילתה המשטרה מי עשה את זה, נחשפה כל הרשת, והדיון הזה חזר להסעיר גם את הכנסת, את המחוקקים, וגם את הגורמים הציבוריים למיניהם, אגודה לזכויות האזרח ואחרים שמתנגדים נחרצות לחוק הזה. אז אנחנו נבדוק מה עושה לנו המאגר הביומטרי, למה הוא כל כך מטריד גם את השר מיכאל איתן וגם את האגודה לזכויות האזרח, ולמה נציב שירות בתי הסוהר לשעבר חבר הכנסת אריה ביבי תומך בו. אגב, חבר הכנסת מאיר שטרית, שהיה מיוזמי חוק המאגר הביומטרי, וביקשנו ממנו להתראיין כאן הבוקר בתמיכה בחוק, סירב לצערנו, ואולי גם זה אומר משהו. וגם נציגת משרד הפנים, שאמון ליישום החוק, תהיה כאן מה זה אומר מבחינתנו מעשית. נגיד, כאמור, עכשיו נדבר על עניינו של המאגר הביומטרי, החקיקה שכבר נכנסה לתוקף והפיילוט בעצם כבר נמצא בעיצומו, ואנחנו חוזרים ודנים בזה בגלל אותה פריצה שנחשפה בסופו של דבר אחרי 5 שנים של חקירה, גניבת מרשם האוכלוסין של מדינת ישראל. הפרשה הזאת פוצחה בסופו של דבר. בוקר טוב לשר מיכאל איתן. בוקר טוב. ובוקר טוב לחבר הכנסת אריה ביבי, לשעבר נציב שירות בתי הסוהר. השר מיכאל איתן, בוא נתחיל בפרקטיקה. נקודת המוצא שלך היא שאותו מאגר ביומטרי מדובר, ניתן יהיה להדליף אותו, ניתן יהיה לפתוח אותו, לפצח אותו ולהעביר אותו לידיים זרות, ולכן ההתנגדות המרכזית שלך? זאת לא נקודת המוצא שלי, זאת נקודת המוצא של כל בעל מקצוע, לרבות חתני פרס ביטחון ישראל שהם מתחום מהתחום, וזה גם לא לכל אדם. אם יש מאגר, יש סיכון כזה או אחר שהוא ניפרץ, ואז השאלה שעולה היא האם הסיכון שווה את היתרונות שאנחנו מפיקים מהמאגר. כלומר, אם יש יתרונות גדולים אז כדאי לקחת סיכונים. אבל אם היתרונות אינם, למה לקחת סתם סיכונים וללכת על מהלך שרק יכול לצאת מנו נזק ולא שום תועלת? אוקיי, בוא מה שקורה עם משפט אחרון. כן, לא, פשוט, אוקיי, תאמר את המשפט האחרון, פשוט אתה נשמע מאוד גרוע, אנחנו רוצים לשפר את איכות הקו, אבל תאמר את המשפט האחרון, כן. המשפט האחרון אומר שאנחנו כולם תומכים בכך שיהיה לנו תעודות זהות חכמות ודרכונים חכמים. אנחנו רק מבקשים שאחרי שלוקחים לנו את טביעת האצבע ואת התמונה ומדביעים אותם על התעודות, כמו שנעשה במדינות אחרות מתקדמות, את התמונה ואת טביעת האצבע לא להעתיקו למאגר שאין בו צורך, אלא מספיק תעודה שעליה נמצאת התמונה ותביעת האצבע. רגע, אני רוצה לחזור על הדברים, כי אנחנו גם לא שומעים אותך טוב, ואנחנו תכף נשפר את הקו. אתה אומר, אנחנו בעד תעודות זהות חכמות, שיהיה להם, כן, את התמונה, שזה בעצם החתימת פנים, מה שנקרא, ואת תביעות האצבע, אבל אתה לא רוצה שיהיה מאגר של המידע הזה, שזה יהיה רק על תעודת הזהות. נכון, כי כל היתרונות אנחנו מקבלים מהתעודה החכמה. אוקיי. מהמאגר יש רק סיכונים ונזקים. אוקיי, בוא, הטכנאי שלנו יוריד ויעלה אותך בחזרה על הקו, השר איתן, בסדר? כי הקו ממש נשמרה, ונפנה כעת לחבר הכנסת אריה ביבי, וגם נגיד שלום לאבנר פינצ'וק, עורך הדין אבנר פינצ'וק, ראש תחום פרטיות ומידע באגודה לזכויות האזרח. אריה ביבי, למה אנחנו צריכים את המאגר? אומר כאן השר איתן, אנחנו רוצים תעודות זהות חכמות. תמונה, טביעות האצבע, לא צריך את המאגר. המאגר מסוכן. אני מסכים איתו בחלק מהדברים, אבל יחד עם זאת, אנחנו חייבים להיות מדינה מתקדמת. צריך לזכור, קרן, שבתוך מדינת ישראל יש מאגרים, לצבא יש מאגר, למשטרה יש מאגר,
למשמר הגבול, להרבה גופים היום במדינת ישראל יש מאגר. כך שבדקתי את כל הגופים האלה, את מגיעה לקרוב למיליון וחצי איש שהם כבר נמצאים במאגר. כן, אבל, אבל, אבל זה לא מאגר אחד, כן, שיש לגוף מסוים ספציפי אחד שליטה. ברגע שיש לך מאגר אחד של, הרי אתה יודע, אבל אנחנו, רגע, לא, אני אסביר פה משהו אולי נגיד למאזינים שלא מכירים. יש לפעמים בעיות בתקשורת בין המשטרה לבין בתי הספר, בין מערכת הרווחה לבין בתי הספר, מבחינת מעבר של מידע לגבי ילדים וכך הלאה. חלק מזה נובע בגלל שיש עניין של מאגרים נפרדים, וחלק מהשמירה על המאגרים הנפרדים נועדה לזה שלא יהיה יותר מדי כוח ביד אחת בודדת. אני רוצה לומר גם שאם מישהו לא עושה את עבודתו נאמנה, שזה יש בתי משפט, אנחנו לא, בגלל שמנדי הוא לא יעשה את עבודתו נאמנה, ידליף או יעביר אינפורמציה, הוא צריך ללכת למשפט פלילי. אין חוכמות בזה. בשביל זה אנחנו לא צריכים להמשיך ולהיות מדינה של העולם השלישי. לא, אבל השר איתן לא מדבר על מדינה של העולם השלישי, הוא מדבר, יהיו לנו תעודות זהות חכמות, ויהיו לנו דרכונים חכמים, אבל לא יהיה מאגר. אני אמרתי לך מתחילת דבריי, שחלק גדול מדברי השר איתן, הם גם אמונים עליי, אבל לאחר התלבטות, ואני אומר לך את זה במצפון נקי, לאחר התלבטות ביני לבין עצמי, בדיקה עם האחרים, בדיקה מה קורה בעולם, אני הצבעתי בעד המאגר. ואתה לא, אין לך מחשבה שנייה בדברים בעקבות, אתה יודע, לפני 5 שנים אמנם הייתה הפריצה, מתקנים אותי כאן, שי זילבר מוסר שמי שחשף את פרשת גנבת מרשם האוכלוסין, מי שפיצח אותה זה יחידת המידע והטכנולוגיה של משרד המשפטים, ולא המשטרה. המשטרה לא הצליחה לפצח את הסיפור הזה, והרשות למשפט, טכנולוגיה ומידע במשרד המשפטים היא זו שבסופו של דבר פיצחה את פרשת גנבת מרשם האוכלוסין, וההפצה שלו באינטרנט, באמצעות תוכנת אגרון. זה ישב שם, כן? אני מכירה אישית אנשים שהיה להם גישה למידע על כל אחד ואחת מאיתנו, במשך שנים. קרן, אני אמרתי לך שאני לא, זה לא, כשאת עושה דבר כזה, ואת מודעת לדברים, את לא תמיד עושה את זה בלב שלם. אבל יחד עם זאת, אם יהיה צורך להקים יחידה מצומצמת שתעקוב אחרי הדברים, וכל הדלפה, ולתת למסגרת הזו את כל המנעולים האפשריים, כן? מבחינה טכנית. ולסגור את זה לכל הדברים. זה בעצם, זה מה שאנחנו רוצים, כי אי אפשר שאנחנו נדרוך במקום. אנחנו חושבים שאנחנו מדינת הייטק, מדינה מתקדמת, צריכים גם לתת אפשרויות של דברים מתקדמים.